שלום, אני רוני ליזרו, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס, ואני אחראי על פלור ה-HTV בחברה, שכולל את כלי הפיתוח והרפיקציה ל-ASIC ו-FPGA. ייתכן ששמעתם על אחד או יותר מלקוחותינו מדברים על היתרונות של חיבור מטלה וסימולינט לתהליך העבודה העיצובי של ASIC ו-FPGA. ואתם יכולים להסתכל על זה ולחשוב שזה רחוק מהמקום שאתם נמצאים היום. אך כל הלקוחות הללו החלו באימוץ יכולת אחת או שתיים שעזרו לפתור את אחד האתגרים הדוחקים ביותר שלהם, ובנו את תהליך העבודה המלא שלהם באופן הדרגתי. תחילה, נראה את היתרונות ב-High Level של בניית סביבת עיצוב שלבים משותפת ומחוברת יותר. אך ההתמקדות העיקרית תהיה בכיצד להתחיל. וכמה מהצעדים הראשונים הנפוצים יותר שאנחנו רואים אצל לקוחותינו ולאן הם הולכים משם. לאחר מכן נסכם את החוויה האמיתית של אחד הלקוחות שלנו. אם נסתכל על פרויקטים של ייצור שפרים כיום, תוך שימוש בנתוני הסקר המעולים של מספקים מנטו גרפיקס, 67% מהפרויקטים הללו לא עומדים בלוח זמנים. וכשמסתכלים על צווארי הבקבוק העליונים, הבולט הוא ורפיקציה, שבממוצע הוא מעל 50% מזמן הפרויקט. אך לרוב, עבור ASIC הוא בין 60-70%, כאשר FPGA בין 50-60%. אפילו מכל המאמץ הזה, 75% מפרויקטי ה-ASIC עדיין מצריכים ריספין, שיש לו עלויות ישירות של מיליוני דולרים, אבל גרוע מכך יכול לגרום ללוס שלכם להתארך בחודשים. אותו סקר מראה כי 84% מפרויקטי ה-FPGA עדיין מראים בגים לא טריוויאליים בורחים לייצור. הרבה אנשים חושבים שזה לא עניין גדול מכיוון ש-FPGAs בעצם ניתנים לתכנות, אבל אם זה נמצא בלווים בחלל, די קשה לתכנן מחדש. אם הוא נמצא במוצר כמו ציוד פיקוח במפעל, זה עלול לגרום לסגירת הקו או שיהיה לכם לבצע ריקול למוצר. ובסוף, אתם באמת לא מעוניינים שבאגים וחומרה ייכנסו למטוסים ולרכבים. בבסיס כל אלה עומדת העובדה שתכנון השבבים הוא תהליך מורכב שדורש אנשי מפתח עם סט רף של מיומנויות מיוחדים. אך לכל אחד מהם יש כלים וסביבות משלהם. ופרויקטים רבים מדי מסתמכים על טכניקות תקשורת ידניות, כמו מסמכי ספציפיקציות בכתב יד או פגישות על מנת להצליח. וכאשר יש מידע לא שלם, מתקבלות הנחות או שמתקבלות החלטות באופן מקומי. ולעיתים קרובות מובילות לבעיות שמתעוררות רק כאשר כל המערכת מתחברת בסוף הפרויקט. וכמובן התיקון שלה היקר. זה הופך את זה לכמעט בלתי אפשרי להסתגל במהירות לדרישות המשתנות. כפי שציין ג'יימי מאלגרו מייקרו סיסטמס, שמתכננים חיישני רכב עם מיקסינג נאפס ל-ASICS, בהחלט מוצר מולטי-דיספלינרי עם דרישות איכות נוקשות, אך הם גם נדרשים לזיזות פיתוח לצורך פונקציונליות מותאמת אישית לכל יצרנית רכב. השקף הבא עשוי לראות לכם מוכר אם אתם מכירים את המודל בייס דיזיין. לעתים קרובות כיום, החלק המוקדם הזה הוא רק למהנדסי המערכת והאלגוריתמים, שמתמקדים במה אני מתכנן ובצד התכנוני, והאם אני מבצע את הדבר הנכון, בעצם האימות. ואז הם מוסרים את המפרט הזה למהנדסי ההטמעה השונים, כדי לעבוד באופן עצמאי, בכדי לבצע ולוודא שהם ביצעו את זה נכון. אם אחת או יותר מהקבוצות מקבלות את אחת מאותן החלטות מקומיות שגברתי עליה לפני כן מכל סיבה שהיא, זה גורם לבעיות שלא מתגלות עד שזה מאוחר מדי. החלק שחסר הוא הכנסת הידע היישומי לשלב המוקדם, כדי להבין בשלב מוקדם איך נבצע את זה, ואם זה יעבוד, לפני שהולכים לבצע, וכמובן ביצוע אינטגרציה חוזרת באופן תמידי כשהחלקים מיושמים. ביצוע הקשרים האלה הוא שגורם לכל לעבוד, ועל זה אנחנו נתמקד כאן. אז בואו נתחיל בגישה הכללית של לקוחותינו נוקטים. כעיקרון,
אנו רוצים להטמיע את האלגוריתם שלנו לחומרה. ראשית, ייתכן שנצטרך להתאים אותם לעבודה על זרם רציף של נתונים, בעצם הסטרימינג, ונבצע זאת כמה שיותר מהר, כדי להיות יעילים מבחינת השימוש במשאבי החומרה, תוך עמידה בדרישות הפונקציונליות והתפוקה. וזה כולל בדרך כלל ביצוע קוונטיזציה לנתונים לפיקס פוינט ומקביליות. לקוחות רבים שלנו בתחומי עיבוד אותות, ווירלס וגם עיבוד תמונה, עובדים בעיקר במטלאב. זה כמובן מעולה לחקר המתמטיקה, מניפולציה של מערכי נתונים ובקרת תכנות. אבל אם אתם מטרגטים לחומרה שיכולה לבצע עיבוד במקביל, מה שמצריך בסופו של דבר ניהול עיתוי הנתיבים במקביל האלה, שימו לי כמעולה בזה. בנוסף, נחמד לראות את הוויזואליזציה של הארכיטקטורה וכיצד מתבצעת אותה פרופגיישן, ההתפשטות של המידע של הפיקס פוינט בפעולות השונות. הדבר הנחמד הוא ששתי הסיבות הללו עובדות יפה יחד, כך שנוכל להשתמש במיטב משניהם ולעבור בצורה חלקה כאשר אנחנו משכללים את האלגוריתם האלה מסיבה אחת לשנייה. לעתים קרובות, השלב הראשון הוא חלוקה. פעמים רבות האלגוריתם והבדיקות שלהם משתלבים באותו סקריפט במטלה. אז אנחנו צריכים להפריד את מה שתורגת לחומרה. זה גם נוהג טוב כדי לעזור לבנות סביבת בדיקות חזקה ואוטומטית יותר. בדוגמה זו אנחנו משתמשים באלגוריתם של זיהוי פולס שהוא די פשוט. הוא מבצע קורלציה לאות של שנכנס ל-Match Filter, שייצור פיק כאשר תהיה התאמה. זה יהיה תכנון החומרה. השאר יהיה הטסטבנץ', הסטימולוס שלא נפרט עליו כאן, והניתוח, בעצם האנלייזינג, שהוא לעת עתה רק כמה ויזואליזציות והצהרות fprintf. בהתמקדות באלגוריתם נראה שהוא לוקח סיגנל שלם, מעביר אותו דרך מסנן, ואז הפונקציית מקסימום מוצאת את הפיק הגלובלי. אבל בחומרה יש לנו נתונים הזורמים ברציפות, אז אנחנו צריכים להתאים את האלגוריתמים שלנו כדי להתמודד עם זה. בעצם סימולינק עוזר בזה. אנחנו נבנה זאת בסימולינק תוך כדי שימוש במטלאב. אנו עדיין יכולים להשתמש באותה סיבת בדיקה, כן? על מנת לקבל את הקלט מבלוק ה-From Workspace ולשלוח אותו בחזרה באמצעות בלוק ה-To Workspace שלא מוצע כאן. עבור המסנן, כמו שאנחנו יכולים לראות, אני יכול לייצג את זה באמצעות הבלוק של ה-FI Streaming, זה קל. ואז עלינו למצוא את העוצמה בריבוע, ונוכל לתכנן את העלה בריבוע על החלק האמיתי והדמיוני במקביל. עכשיו, כדי למצוא את המקסימום שאנחנו פשוט נבצע אחסון באיזשהו באפר מתגלגל של 11 הדגימות האחרונות. ובעצם קל לתכנת את זה במטלאב, ולכן נוכל להשתמש בבלוק המטלאב פונקשן אשר ימצא את C11 הדגימות הללו על ידי בדיקה עם הדגימה האמצעית הגדולה יותר מהאחרים, וגם לבדוק האם הוא מגיע לאיזשהו סף מינימלי כדי שיוכל להיות מזוהה כפיק. מכיוון שהמידע זורם כל הזמן, הוא מוציא את הפולס כדי לסמן כי הדגימה האמצעית זה הפיק שזוהה. כעת, מנקודת מבט של וריפיקציה, שימו לב שהפרדנו את הדיזיין מהסטימולוס, מהניתוח. זה יאפשר לנו להחליף בכל אחת מהגרסאות של הדיזיין המשוכלל, ועדיין להשוות אל מול האלגוריתם הגולדן רפרנסי שלי. מהנדסי הווריפיקציה קוראים בדרך כלל לפונקציונליות הזאת סקורבורד. ושימו לב שהוספנו יכולת בדיקה עצמית. זה יאפשר לנו להריץ סימולציות בבאץ' מוד ולבדוק בקלות את התוצאות. בשלב זה אתם יכולים למעשה לייצר קומפוננטות כדי להתחיל את תהליך הווריפיקציה של RTL. זוכרים כמה זמן בלוז שלנו נלקח לווריפיקציה?
סיוע בתהליך זה בצירה אוטומטית של בדיקות ומודלים של גולדן רפרנס עוזר לאנשי הוריפיקציה להתחיל הרבה יותר מוקדם את עבודתם ללא צורך בפיתוח ודיבוב גרסאות משלהם. וזה בעצם קוד C עטוף בסיסטם ורילוג, כך שהוא רץ בצורה טבעית בכל סימולטור סיסטם ורילוג. מכיוון שהוא נוצר באופן אוטומטי, אתם יכולים לחשוב עליו כעל גרסת אקסקיוטבל על מפרט. וכאשר הדיזיין משתנה, אתם פשוט מייצרים זאת מחדש. הדרך הזו היא ממש קלה להתחלת יצירת מודלים. זה עובד בכל מקום שניתן לייצר קוד C, בעצם ממטלאב לסימולטור. ואם סימולציית ה-RTL מזהות חוסר התאמה, באפשרותכם לבצע איזשהו דיבוג באמצעות סימולציה משותפת, בעצם ה-Co-Simulation של מטלאב וסימולטור, שבסופו של דבר מחוברת לסימולטור ה-RTL. מכיוון שיש לכם סימולטורים חיים, גם לאלגוריתם וגם ל-RTL, יש לכם אפשרות לדיבוג שני הצדדים והם פועלים ב-Lockstep. מתחשב בכל זה, קרוב לוודא שלא תפעילו את הרגרסיות שלכם בצורה כזאת, אבל זה מועיל, מאוד מועיל לפתור באגים שאתם צריכים להשוות לאלגוריתם הגולדן רפרנס בפועל. בדומה להתאמת האלגוריתם שלכם להתנהגות בסטרימינג, השלב של השכלול הוא בעצם הוספת הארכיטקטורת חומרה. יש הרבה החלטות ברמה הארכיטקטלית שישפיעו על ביצועי החומרה ועל השימוש במשאבים. וזה באמת דורש מומחיות של ארכיטקט חומרה. מוצגות כאן כמה דוגמאות. לדוגמה, כדי למצוא את המגניטוד, ממוצע הפילטר הקומפלקסי, משתמשים במשפט פיתגורס. אך פעולת שורש היא, כמו שאתם יודעים, פעולה יקרה מאוד במשאבי חומרה ולייטנסי. בידיעה שעלינו למצוא רק את הערך הגדול ביותר של סט הערכים, נוכל פשוט לדלג על השלב הזה, כך שכאן ידע ביישום חומרה, לדוגמה, ביחד עם ידע באלגוריתם, יכול להשיג לכם תוצאות טובות בצורה יעילה יותר. דוגמה פשוטה יותר היא בחירה באפשרויות יישום FFT. על בלוק FFT ניתן להגדיר את הרדיס, כך שבעצם יאפשר לנו אפשרויות רדיס שונות. בנוסף לזה, כיצד ליישם כפל מרוכב, כן, וכמה מכפלים אני יכול להשתמש ובאיזו תצורה, והוספת פייפליינס. ותרגות לחומרה דורש בדרך כלל קוונטיזציית פיקספון, כדי להפחית שימוש במשאבים. אבל זה מפחית את הדיוק, כך שיש כאן איזשהו טרייד-אוף בין יעילות לדיוק, שיכול להפוך לתהליך שהוא הלוך ושוב. אבל יש לנו כמה גישות שעוזרות להפוך את התהליך לאוטומטי ולהניע אותו לקראת התכנסות. ולכן זו יכולת נוספת שאנו רואים שלקוחות מאמצים כצעד ראשון. הצעד הראשון, הדרך הראשונה היא להמיר את האינפוטס באופן ידני ולתת לסימוניק לבצע התפשרות ראויה במסלול הלוגיקה. בדוגמה זו הגדרנו את הכניסות למכפל כ-18 ביטס כדי להבטיח שהן ממופות ל-DSP Slice על FPGA. האוטפוטס יכולים לגדול באמצעות התפשטות דיפולטית, אך אנו מקטינים את תפוקת הסם בחזרה ל-18 לצורך בעצם השלב הבא. זה המקום שבו הוויזואליזציה של סימוניק באמת מועילה. גישה זו היא נקודת התחלה טובה ומאוזנת, וייתכן שתוכלו להתכנס עם כמה התאמות קטנות. אז אני מעוניין להראות לכם דמו, את אותו חלק של העלאה בריבוע שבפעולות הכפלה. ואיך פיקס פוינט, גם בצורה ידנית או בצורה אפילו סמי ידנית במטלאב וסימוניק יכול לבוא לידי ביטוי. והדרך באה לידי ביטוי בזה שאני יכול ממש לבוא ולהסתכל על הבלוק שלי של ה-18, של השיחה, יציאה מהפילטר עם 40 ביטס.
בסופו של דבר אני ארצה לקצץ את את המידע שמגיע ל-18 ביט, ושאני מכניס להם מכפל למכפל נוסף שאנחנו מעוניינים שימופה ל-DSP בלוק. הרבה מה-DSP בלוקס ברכיבי FPGA הם 18x18 באופן טבעי. של אינטל זה בין 18x18, 17x17, 18x25. אז התוצאה שיוצאת מהמכפל היא בפול פרסיז'ן. לכן אני חייב לקצץ בחזרה לפני שאני מתקדם בתהליך. אז מה שביצעתי זה בעצם השמטה של ביטים, וזו ערובה לכך שלא יהיה לי אוברפלו בשתי הנקודות האלה. שאני לא שיניתי את תחום הדינמי בעצם שמתקיים לי פה, וניתן לראות את ההבדל בין שני המספרים שאני מייצג בעצם הסיין והפיקס פוינט עם 40 ביט ו-67 ביט. אחרי הנקודה. אז ההבדל בין שני המספרים הוא השלושה ביט של הטווח של האינטג'ר שאני שומר עליו. וכך גם בנקודה השנייה. וחלק מהדמו שאני רוצה להראות זה איך אני משתמש בפיקס פוינט דיזיינר על מנת לבדוק האם אני השתמשתי בפיקס פוינט שלי, בביטים שלי כהלכה. ואת זה אני אשם על ידי כך שאני אשתמש ב-Range Collection, והכלי בעצם יחליף באופן זמני את הפיקס פוינט למודל פלוטינג פוינט, אוקיי? כך שכדי לראות מה הערך האמיתי שמתקבל דרך כל הבלוקים, וכך למצוא את המקסימום והמינימום בכל אזור ואזור. לביטים שעוד מעט אנחנו נסתכל עליהם, אתם תראו שביטים שאני לא מגיע אליהם, אוקיי? ואנחנו נוכל לראות את זה בהיסטוגרמה הספציפית על האזור הספציפי הבא, התחום האפור, זה התחום שאני לא מגיע אליהם, לכן אני בעצם גם יכול לקבל החלטה של להזיז אותם לתחום היותר חשוב לי, בעצם לחלק של הדיוק של אותו אלגוריתם. ובשלב האחרון מה שאני רוצה לעשות אחרי שראיתי שאני מייצג את הנתונים שלי בצורה שאני רוצה לייצג, לא כמו שמופיע כאן, אלא ממש להזיז את הביטים למקומות המשמעותיים, אני יכול לבוא ולהשוות את המודל הזה, את האלגוריתם בסימולינק, למודל המטלבי, הגולדן רפרנס, ולבדוק את השגיאת קוונטיזציה. ובעצם על ידי סקריפט מטלבי אני אוכל לבצע השוואה ולראות שבעצם ההפרש בין שקיבלתי בין הגולדן רפרנס למודל והסימולינקי שלי הוא בעצם אותה שקיעת קוונטיזציה שנוצרה לי. וכאן אני יכול להיות בטוח שמה שקיבלתי זה בעצם השגיאה שקיבלתי זה שגיאת קוונטיזציה ולא איזושהי שגיאה ב מימוש הארכיטקטוני שביצעתי, מפני שקודם יישמתי בפלוטינג פוינט ורק לאחר מכן, אחרי שוידעתי שהמודל תקין, עברתי לפיקס פוינט. אם אתם זקוקים לשליטה טובה יותר בסוגי הנתונים שלכם, פיקס פוינט דיזיינר יכול לעזור באוטומציה ובניהול של דברים. הוא ידריך אתכם בשלבים של סימולציית מדגם מייצג של בדיקות, איסוף טווחי נתונים, ואז הוא יציע סוגי פיקס פוינט לטווחי הנתונים האלה. ובהם תוכלו להשתמש כפי שהם או להתאימם. לאחר מכן ניתן לסמץ באמצעות סוגים אלה כדי להשוות לדאבל פרסיז'ן, וכדי לראות את התוצאה נמצאת, האם היא נמצאת בטולרנס שקבעתם. בנוסף לזה הוא גם מתבונן על תנאי האנדרפלו ואוברפלו, כפי שמוצגים כאן בצורה גרפית בהיסטוגרמה. האפשרות השלישית היא ליצור חומרה עם פעולות Native Floating Point באמצעות ה-ITU קודם. זה הדבר הזה שימושי לזירוז ביצועי קוונטיזציה על הפעולות היותר רגישות.
קחו את הדוגמה הפשוטה הזו כאן, שברור שמישהו השקיע זמן רב בבניית טבלת בדיקה או ה-lookup table כדי לחשב פעולת סינוס קוסינוס עבור קלט של 32 ביט על דיוק של 30 ביט. כדי לחסוך בזמן רב, אתם יכולים פשוט להשתמש כאן בסוגי נתונים עם single precision וליצור חומרה שמבצעת חישוב סינוס קוסינוס בנטי פלוטינג פוינט. כן, lookup table יהיה יעיל יותר מבחינת משאבי חומרה. אך אם אתם רוצים להיכנס לחומרה במהירות ויש לכם הרבה משאבים, גישה זו לוקחת הרבה פחות זמן. ובמקרה זה, אג' קודר יכול לעשות, למעשה לחלוק במשאבי החומרה של סינוס וקוסינוס. הוא תומך במקוון רחב של פעולות ואופטימיזציות, כך שתוכלו ליישם אותם בחומרה מבלי לוותר על הדיוק. זה מועיל במיוחד לחישובי טווח דינמי גבוה. אתם יכולים להשתמש בזה לכל הדיזיין שלכם, או סתם אזורים בודדים כפי שמוצג כאן. וניתן לייצר RTL ללא תלות בטארגט, אם זה לדוגמה ASIC, FPGA או איזשהו סור. דמקון השתמשו ביכולת זו לצורך אלגוריתם בקרה מוטורי מדויק עבור מכשיר כירורגי. אבל אתם יכולים לראות את התוצאות שלהם כאן, שאכן השתמשו במשאבי חומרה רבים יותר, אך בחמש פעמים פחות מאמץ פיתוח מאשר ללא. לפרטים נוספים תוכלו להם בסיפור המשתמש שלהם באתר מטרוקס. וכן, ברגע שמגיעים למצב שיש לכם אלגוריתם סטרימים, ארכיטקטורת חומרה ומספרים שעובדים לאימפלמנטציה שלכם, זה קל ליצור את ה-Visual Value מסונטז באמצעות ה-HDL קודר. ישנם מאות בלוקים מוכנים לחומרה ותוכלו להשתמש בקוד המטלאב, בקוד מטלאב מוטבע או בתרשימי state flow, היכן שהוא יעיל יותר. לדוגמה, למשל לצורך לוגיקת בקרה מורכבת. יש לכם אפשרויות רבות ליישום ידע חומרתי כדי לחקור ולשלוט באופטימיזציות. או פשוט להשתמש בברירות המחדל כדי להתחיל במהירות. יש לנו הרבה טרגטים מובנים שהוגדרו, כולל מיפול למשקי אקסיבאס שונים. יש לנו את היכולת ליצור טרגטים מותאמים אישית. בעצם החלק הנחמד ביותר של תכנון ברמה גבוהה הוא חקירה, ביצוע שינויים ויצירת קוד מבלי לדאוג לבצע טעויות קידוד ידניות. וממשקי האקסיבאס האלו שציינתי הם בדרך כלל האופן בו תתי מערכות חומרה מתקשרות עם מערכות משנה אחרות ברמת השבב. ועם התוכנה במעבד. ולעיתים קרובות יש למדל את זמן ההשעיה שנוצר באמצעות פרוטוקולים אלה, על מנת שהאלגוריתם ידעו להסתגל אליהם. באופן דומה, שימוש בזיכרון חיצוני מחייב לדוגמה קריאה וכתיבה דרך בקר זיכרון עם השעיה שנוספת, שעשויה להשפיע על האופן בו ארכיטקטורת החומרה שלכם והאלגוריתם מתפקדים. הסוק בלוקסט מספק מודלים סימולטיביים של אותם אפקטים כדי שתוכלו לדמות את הקשר המציאותי ממש לפני שאתם נכנסים לחומרה, או לפני שאתם מפרידים לדוגמה בין חומרה לתוכנה. לבסוף, בואו נבחן מחדש את דוגמת הלקוחות שלנו. אלה התוצאות שהאלגו ראתה. כעת הם מתכננים ומסמצים את פונקציונליות האנלוגית והדיגיטליות שלהם ביחד בסימולים, תוך ניפוי מוקדם של בעיות ושכלול בפירוט האימפלמנטציה. בנוסף, משלבים באופן רציף את המודלים השוכללים לוריפיקציה. הדבר הזה מאפשר להם עדיין למגבל את הפיתוח שלהם תוך אימות תמידי של כל החלקים ביחד כדי למנוע הפתעות מאוחרות. ברגע שהם מגיעים למודל מוכן ליישום, הם מייצרים RTL מסונטז לצורך אימפלמנטציה, והם גם מייצרים רכיבי DPI לסביבת הרפיקציה שלהם. ג'יימי מספק הרבה יותר פרטים בסרטון המטלאב אקספו שהוקלט, ממליץ לכם לראות. לסיכום, כדי להתחיל עם מודל בייסט דיזיין ליישום חומרה, עדיף לנקוט בגישה מצטברת, לחלק ולשכלל את האלגוריתם שלכם עם פירוט אימפלמנטציה,
על ידי שיתוף פעולה בין אלגוריתמיקה לארכיטקטורת החומרה. בנוסף, רצוי או מומלץ להתחיל במודלים של וריפיקציה או אולי המרה לפיקס פוינט כדי להשיג תשואה מוקדמת על השקעה קטנה. זה לא רק יבטל את אותם בעיות תקשורת, אלא על ידי כך שהאנשים האלה יעבדו יחד, תקבלו דיזיין כולל טוב יותר, וככל שיהיה לכם יותר נוח ותתקדמו לעיצובים שתוכלו ליצור עבורם RTM מסונטז, תהיה לכם הגמישות לייצר מחדש בקלות בהתאם לדרישות המשתנות. אם אתם מעוניינים ללמוד יותר על הדרך הטובה ביותר להתחיל, למשל באמצעות וריפיקציה, כמו שאתם רואים פה עם דמו שיכול להסביר על התהליך, או עם אמרת פיקס פוינט, כיצד מבצעים פיקס פוינט בצורה פשוטה באמצעות המטלאב והסימולינג, או אפילו עם שכלול האלגוריתם ממטלאב, בעצם מעבר ממטלאב לסימולינג ולאחר מכן אימפלמנטציה לחומרה, תוכלו לקבל את הפרטים הנוספים על הטכניקות אלה מהמשאבים הבאים.